השנה, במירוץ למיליון לאור דיון. המירוץ לאור דיון. ואתם בחרתם להיות ראשי קבוצה. אתם מקבלים ממני, להיות כמה דקות, מקבלים מעטפה עם חברי הקבוצה. אתם צריכים לזהות אותם פה, חלקם אתם מכירים, חלקם לא. אתם צריכים להגיע לחדר המורה, שם יחכה לכם הרבה זמן. ואנו לא מתחילים עד ההזנקה. מוכנים כולם? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. וכן הציפור בין העצים ובכן השלוש בעצים ובכל ביצה. לכל תלמידי החטיבה, שיהיה לכם שנה טובה ומקסימה ובהצלחה בלימודים. שיהיה לכם שנה טובה לכל התלמידים, למורים, שתשמיעו, שתדעו על התמרון. כן, שתהיה לכם המון. ואת יודעת הנשיקה נחמה חיים על פני האדמה הזאת אומרים תודה למה שיש מתגלגלים על פני האדמה הזאת וכל מילה שאת אומרת היא נצרבת בכאב כשאת בוכה, אני בוכה וזה שורף לי את הלב כאילו כל מה שרצינו נשמע לעולם, לעולם